שמח, הערב במהדורה המוקדמת. היום נשבר שיא עצוב, 3,000, יותר מ-3,000 נפטרים מהקורונה. ביום ראשון יגיעו החיסונים ויתחילו כבר לחסן. ראש הממשלה נתניהו, שנמצא בבידוד עד ליום שישי, התחסן כבר במוצאי השבת. אז המבצע הזה יוצא לדרך. שר הביטחון בני גנץ פיטר את השר יועז הנדל מתפקידו כשר התקשורת. אנחנו נשמע על זה מיד. גם על הדרמה במשפט ראש הממשלה, בית המשפט בירושלים הורה לתקן את כתב האישום. וגם גבורה יהודית, אסיר ציון, הרב דוקטור יוסף מנדלביץ', ידליק איתנו נר חנוכה. פתיח ומתחילים. פותחים בפוליטי, שר הביטחון בני גנץ פיטר לפני זמן קצר את חבר הכנסת השר יועז הנדל מתפקידו כשר התקשורת. אלעד ביטון רוזן כתבנו מצטרף אלינו, שלום. שלום, ערב טוב. אז אחרי ששאלו שוב ושוב את יועז הנדל וגם את חברו צבי האוזר, האם הם מתכוונים להתפטר, בני גנץ עושה להם את העבודה. כן, אז באמת בני גנץ מפטר אותם. אפשר גם להזכיר שביום רביעי האחרון השר אופיר אקוניס קרא לגנץ לעשות כך, מבלי הקשר לבין מה יחליטו בדרך ארץ. לפי מה שאנחנו מבינים ככה מקורבי בני גנץ, מבחינתו החרמת ישיבת הסיעה הייתה איזה סוג של הקו ששבר את גב הגמל, כאשר במקביל הם לטענתם תדרכו כתבים כנגד פועלם של גנץ. אבל אני יכול להגיד שבסופו של דבר, מאז היציאה לדרך של גדעון סער, שכמובן יממה לאחר מכן הם חברו אליו, אז מי שנפגע בין היתר משמעותית זה בני גנץ. הוא בעצם לא יכל יותר לשאת את זה שהם חלק מגוש כחול לבן, ולמעשה הורה על המהלך, ולכן אנחנו כרגע נמצאים באיזשהו פלונטר יחסית פוליטי. ברגע ששר מפוטר מתפקידו, התפקיד חוזר לממשלה. בעצם גנץ עכשיו ימלא תפקיד שר התקשורת. אז גנץ למעשה הוציא הודעה לפני מספר דקות שהוא רוצה להחזיק באותו תפקיד שר התקשורת, אבל זה למעשה צריך לעבור מינוי של הממשלה. זאת אומרת, התיק כרגע הוא חוזר לידי הממשלה שצריכה למנות שר חדש. במידה והחלק של הליכוד, הצד של הליכוד, ביחד עם הסיעות החרדיות, התנגד למהלך הזה, אז התיק עובר אוטומטית, למרות הכתב אישום שיש כנגד ראש הממשלה, לראש הממשלה בנימין נתניהו. זה איזשהו מה שאנחנו עדיין מנסים להבין אותו, אבל יש תרחיש כזה, אם בסופו של דבר נתניהו ירצה לטרפד בכל כוחו את כך שגנץ יחזיק בתפקיד שר התקשורת, הוא יכול לעשות את זה. יהיה מעניין באמת לראות אם זה יהיה עוד איזשהו טריגר בין השניים. מה הוא יכול לעשות עם צביקה האוזר? הוא לא בממשלה, הוא יושב ראש ועדה בכנסת. כן. יש איזה שהן סנקציות שהוא יכול לנקוט כלפיו? אז למעשה השניים חוזרים להיות חברי כנסת מן המניין. הם בסיעת, לא סיעת יחיד, סיעת דו, דרך ארץ, שיש בה שני חברי כנסת. הם יכולים למלא את תפקידם הפרלמנטרי. יתרה מכך, על פי הערכות, אם בסופו של דבר כן, תהיה איזושהי פשרה בין הליכוד לבין כחול לבן, אז כנראה שהם יתפטרו מתפקידם, הם לא יהיו מוכנים לקחת חלק בממשלה שכזאת, ואז באמת יהיה מעניין לראות מי ייכנס במקומם, כי למעשה אין עוד שהם יתפטרו מהכנסת, אתה כן, אומר. אין עוד עתודה לדרך ארץ, אז גם את הדברים הללו, בגלל שהכל תרן, אנחנו כמובן נבדוק ונעדכן. לי קשה אישית להאמין שהם יתפטרו מתפקידם כחברי כנסת, זה מבטיח להם עוד הרבה זמן עד הבחירות של בולטות תקשורתית וכולי, הם יכולים להגיד שהם בכנסת והם לא גם חלק נכון, אבל אלה הם חלק מהאמירות שאמרו, אנחנו כאילו כבר לא מאמינים בממשלה אחרי שגרמנו. אז הם לא יהיו בממשלה, הם יישארו בכנסת. גם תרחיש אפשרי, אבל בסופו של דבר אנחנו מבינים שאם יש איזשהו תובנה מהמהלך היום של בני גנץ, שאם עד עכשיו הסיכוי היה נמוך מאוד לאיזושהי פשרה עם הליכוד, היום הסיכוי הוא נמוך. אוקיי. קצת יותר גבוה ממה שהוא היה עד לפני 9. מעניין. ראש הממשלה נכנס היום לבידוד עד יום שישי, אחרי ישיבה שהייתה לו עם מיכאל קליינר, שהוא, הבנתי, הובחן כחולה קורונה ללא סימפטומים. כן, נכון, אבל חשוב להגיד שראש הממשלה עבר שתי בדיקות קורונה ששתיהן יצאו שליליות, אבל למרות זאת הוא עד יום שישי, כמו שאמר, ישהה בבידוד. זה משהו שהוא
לצערנו לא תקדימי, ראש הממשלה כבר נכנס בעבר לבידוד. מעניין בהקשר הזה, אנחנו ככה, תוך כדי מי נכנס לבידוד, מגלים גם את סדר יומם של האנשים, והעובדה שנתניהו יושב במשך שעה עם קליינר, שהוא עומד בראש בית הדין של מפלגת הליכוד, אומרת משהו, אולי מדברים על פריימריז בליכוד, נערכים לאיזה שהם שינויים בתוך המפלגה? אז לגמרי, בסופו של דבר, לפי מה שאנחנו מבינים, מתנגדים לפריימריז בסביבתו של נתניהו, זה דיווח שדיברנו עליו, אבל ככל הנראה, אם בסופו של יום ימשיכו הלחשושים על כך, שיש כל מיני שמות, אם זה שרן השכל, אם זה מיכל שיר, אם זה קרן ברק, כל מיני שמות שנזרקו לאוויר על כך שהם אולי יחברו לגדעון סער, אז יכול מאוד להיות שבסופו של דבר כן יעשו את זה משיקול אסטרטגי ולנסות בעצם לדחוק את אותם שמות לתחתית הרשימה. אבל אם בהקשר הזה של מעט ספקולציות, אז אם חס וחלילה ראש ממשלה או מישהו מסביבתו ימצא חיובי לנגיף הקורונה, אז אולי יכול להכניס אנשים כמו בני גנץ נניח לבידוד, אולי הם נפגשו לאורך זמן. אתה אומר מעניין מה עוד נגלה בגלל הבידודים. זה לא ספק, החקירות האפידמיולוגיות הן מעניינות. דבר אחרון, ככל הנראה ראש הממשלה בעצמו התחסן במוצאי שבת לפני שמתחיל מבצע החיסונים ביום ראשון. נכון מאוד, אז ראש הממשלה למעשה הצהיר כבר בגלוי שהוא רוצה להיות מהמתחסנים הראשונים. גם במשרד הבריאות בכירי המשרד אמרו כבר שהם יעשו כך. יתרה מכך, גם יש איזשהו מחשבה ורצון ממש לעשות איזשהו קמפיין של אנשי תקשורת ביחד עם בכירים במערכת, גם הפוליטית וגם הציבורית, שהם למעשה מתחסנים באופן פומבי, מצלמים את עצמם. אני יכול להגיד לך שהראל סגל אתמול כבר התנדב להיות בסיפור המרכזי כחלק מאותם אנשים. וזה באמת דבר חשוב, בטח לאור העובדה שעל פי כל סקר יש יחסית רוב, לא רוב, אבל יש חלק לא קטן בציבור שמסרב להתחסן, וברמה החברתית הדבר לא שוויוני, אפשר לקרוא לזה כך, שבסוף יהיה איזשהו חיסון עדר, אבל חלק מהאוכלוסייה שכביכול תסתכן, חלק שלא. כן. נקווה ש... אז הנושא הזה של איך משכנעים את הציבור להתחסן, הוא מאוד מאוד מעסיק. נדמה לי שכל בית בישראל יש את הדיונים, האם הולכים להתחסן או לא, וזאת על רקע הידיעה קשה היום, שיא של יותר מ-3,000 נפטרים לצערנו מהקורונה, ומצטרף אלינו פרופסור דוב שוורץ, אוניברסיטת בן גוריון, וחבר בצוות המייעץ לקבינט הקורונה. שלום. שלום וברכה. טוב, אז בסופו של דבר, כולנו כל הזמן חיכינו לחיסון, אי אפשר לסיים מגפה בלי שיהיה חיסון, אבל כשהנה הוא כאן, אז יש חששות. תגיד לנו למה כן להתחסן. קודם כל, אני אישית הולך להיות מקבוצת הסיכון הראשונה, גם בגיל, גם בגורמי סיכון שלי, ואני בכלל לא מהסס, אני הולך לעשות את החיסון. זה ברור לגמרי. למה אתה לא חושש? אני לא חושש, כי אני חושב שהסיכוי להידבק ולהיות חולה, כמו שאנחנו רואים עכשיו את ביטן, הוא גדול עשרות מונים מאשר אם אני הולך להתחסן, ותמיד בכל חיסון יש תמיד איזשהו סיכון קטן. אני חושב שאת הבדיקות עשו בצורה מדהימה, יפה. אני קורא גם את החומר, מה שעשו פייזר, מה שעושה מודרנה. אני סומך עליהם שהם עושים עבודה, כולל קראתי, וזה יפה וחשוב, למה היו מתנגדים שם בתוך הצוות, למה היו כאלה שהצביעו נגד, והם הצביעו והסבירו את זה יפה. זה שימוע מדהים, ואני כמדען השתכנעתי שאנשים עשו את מיטב מה שהם יכולים. הדבר היחיד שלא יודעים כרגע, ולא יודעים באמת, לכמה זמן זה יחזיק. האם זה לשנה, האם זה לחצי שנה, אבל לגבי החודשים הקרובים, אני לא, בכלל לא חושב שיש איזשהו סיכוי סביר שהוא לא מספיק טוב. כן, מה שעוד לא יודעים, ולכן גם לא התחסנו, זה איך החיסון הזה משפיע על ילדים ועל נשים הרות. אלה שתי קבוצות שעוד יחכו עם החיסון. את צודקת לגמרי, לכן אחת המתנגדות, ראש הוועדה של שיקגו, היא התנגדה לזה, כי היא רצתה שזה יהיה רק מגיל 18 ולא מגיל 16, בדיוק בגלל הוויכוחים האלה, ולכן לדעתי לא הייתי, למשל יש לי נכדים, יש לי 8 נכדים, אני לא נותן להם להתחסן. אני חושב שצריך לעבור כמה חודשים שנראה תוצאות גם בגילאים האלה, כדי שלהגיד גם אלה בסדר.
מעניין. טוב, אנחנו ככה רואים שוב... וגם לך, אני מניח שיש ילדים, אני את הילדים לא הייתי לוקח להם חיסון עכשיו, כי זה לא בדקו מספיק ילדים בשביל לקבל סטטיסטיקה מספיק טובה. השאלה, עד כמה החיסון הזה ישפיע כשהילדים לא מתחסנים? כי אנחנו יודעים שברגע שפתחו למשל בתי ספר ויש התקהלויות, אז ילדים, למרות שהם בדרך כלל אסימפטומטיים, כן מעבירים את הנגיף, ואולי זה לא יעשה את האפקט שהיינו רוצים. השאלה קצת צריכים להציב אותה, להציג את השאלה קצת אחרת. החיסון יעזור, את תקבלי את החיסון, החיסון יעזור לך שלא להידבק. לא ברור כרגע עדיין שיש מספיק סטטיסטיקה שאת לא מדביקה אחרים. ולכן בהחלט יכול להיות מצב, בסיכוי לא גבוה, אבל יכול להיות מצב, אני אגיד את זה בזהירות, לא יפה להגיד את זה, בדקו את זה גם מודרנה וגם פייזר על קופים, שכאשר קוף מחוסן, הוא גם לא מדביק. זה לא מספיק, ואת זה צריך לבדוק בתקופה הקרובה. זה בהחלט דבר שצריך לשמור, כך שאם את הולכת לעשות חיסון, את צריכה להישמר שלא תדביק את הילדים שלך בכל אופן עדיין. כן. פרופסור דוב שוורץ, תודה רבה שהיית איתנו. כמובן שהסוגיה הזאת עוד תמשיך ללוות אותנו. תודה בחנוכה שמח. הייתי מוסיף מילה אחת בבקשה. מהפסטיבל, שאני רואה שיש מי יתחסן ראשון ומי יעשה את ההצגה. הבעיה מספר אחת שיש לנו זה שעם ישראל החליט שכבר נגמר הכל. הכל בסדר. ובמקום זה, במקום שהממשלה תשב ותקבל החלטות איך לעבור את ה3-4 חודשים הקרובים, זה 3-4 חודשים, שמהרגע שאנחנו מתחילים לקבל את החיסונים, ועד הרגע שהם ישפיעו, על זה צריך לשמור מכל משמר. אז לממשלה, כולל ראש הממשלה, נוח מאוד לא לקבל החלטות, אבל מה? להופיע בצילום, הם כולם יהיו בשורה הראשונה. אני כל אחד מהם הייתי מחתים, שהוא הולך לעשות את הפעולות הנכונות שהיה צריך לעשות בשבוע שבועיים האחרונים. אבל את זה הם לא רוצים, למה? כי זה לא נחמד. נחמד יותר להופיע בתמונות, אז אני... חושב שאחת השאלות הקשות ביותר שאתם צריכים לשאול את אנשי הפוליטיקה, למה לא עושים כלום מהשבוע הזה עד עוד 3 חודשים, עד פסח? מה זאת אומרת לא עושים כלום? לא עושים כלום, זה נקרא קיבלו החלטות לעשות כל מיני פעולות. בהתחלה אמרו שיהיה הידוק הזה, אחר כך יהיה זה, ואחר כך יהיה זה, וכולל טיסות וכל הדברים האלה. למעשה, בשבועיים האחרונים, כל הצעה שעלתה לממשלה, ביטלו אותה. כן. ביטלו אותה לחלוטין. ולכן... פרופסור שוורץ, הלל ביטון רוזן כתבנו רוצה לשאול אותך שאלה. יותר לבשר לפרופסור שוורץ שכרגע משרד הביטחון מוציא את ההודעה הבאה. המכון למחקר ביולוגי מכריז על אישור לתחילת השלב השני בניסויים הקליניים בבני אדם, בחיסון המכון הביולוגי לקורונה. השלב השני בניסוי החל בימים הקרובים בהשתתפות כ-1,000 מתנדבים. ניסוי החל במרכזים הרפואיים שיבא והדסה והתרחב בהדרגה למרכזים רפואיים נוספים ברחבי הארץ. אז אולי גם מציון יצא חיסוני קורונה. יפה. טוב, אני מקווה שישלמו להם גם הרבה כסף כמו ששילמנו לחברות בחוץ לארץ. מאחר ואני אישית מכיר את מנהל המכון ומחבריי הטובים ביותר עובדים שם, אני שמח בשבילהם ובשביל עם ישראל. עדיין אני הייתי לוקח לעצמי את אותה בדיקה שכבר עברה הרבה יותר שלבים, כדי להיות בצד של הסייף סייד. יכול להיות שבעוד חצי שנה הבדיקה של המכון הביולוגי תהפוך להיות רצינית וטובה מאוד. פרופסור דוב שוורץ, שוב תודה וחנוכה שמח. תודה וחנוכה שמח ושיהיה בסדר. אנחנו עכשיו לשינויים של בנק ישראל במתווה של המשכנתאות. החלק של המשכנתה של פריים יוכל לגדול מ-25% ל-75%. יש איזו משמעות לתשלומים החודשיים שלנו. ארז צדוק, הפרשן המשפטי של הכלכלי שלנו, מצטרף אלינו. שלום. שלום, ערב טוב. כן, תקנות שייכנסו לתוקף כנראה ב3-4 שבועות הקרובים, מדברים על כך שהמגבלה שהייתה קיימת עד היום של מקסימום רבע מהמשכנתא בריבית פריים תוסר. זאת הריבית הנמוכה ביותר שלוקחים במשכנתא. יהיה אפשר, כמו שאמרת, עד 75%. יש לזה משמעויות מאוד
כבדות לגבי אנשים ש... כבדות במובן החיובי, לגבי אנשים שלקחו משכנתאות ורוצים למחזר משכנתאות, כמובן גם לגבי אנשים שרוצים לקחת עכשיו משכנתא. אחד הפרמטרים החשובים פה הוא הצפי הגלובלי. צריך להגיד שהריביות לא יעלו בשנים הקרובות, לא בארצות הברית, באירופה, וגם ריבית הפריים בארץ לא תעלה בשנים הקרובות, ולכן מי שלוקח ריבית פריים מאוד נמוכה עכשיו, יישאר איתה כנראה לאורך זמן. דבר נוסף שייכנס כנראה לתוקף, זה עמלת הפירעון המוקדם, שעד היום היו שתי מדרגות שבהן אפשר לקבל הנחה של 20-30% בהנחת הפירעון המוקדם. מי שלקח משכנתה לפני 8 שנים יוכל לקבל הנחה של 50%. הדבר הזה הוא מאוד משמעותי, כי מי שרוצה למחזר משכנתה, מי שיש לו היום משכנתה ובעקבות התקנות החדשות ירצה למחזר אותה, הבנק לוקח ממנו עמלת פירעון מוקדם בגובה השינויים בריבית. כן, הבנקים לא פריירים בסוף. כן, בגובה השינויים בריבית. עכשיו, מי שיש לו 8 שנים משכנתה, כן. 50% מזה יורד. אז למי שכבר לקח משכנתה, אני מניחה שזה לא יעשה הבדל גדול, אבל הניסיון הזה של בנק ישראל הוא בעצם לעודד לקיחת משכנתאות בתקופה הזו של הקורונה, שאנשים קצת חוששים מהוצאות כלכליות נכון, גדולות, ואולי לא יכולים. לעודד... כמה מהר אתה חושב שזה ישפיע על שוק הנדל"ן? מה זה, עוד פעם? כמה מהר אתה חושב שזה ישפיע על שוק הנדל"ן? זה ישפיע קודם כל מיידית ב3-4 שבועות הקרובים. את לא תראי אנשים שלוקחים משכנתאות, ואת לא תראי אנשים שממחזרים משכנתאות, כי כולם עכשיו יעצרו הכל ויחכו לראות את התקנות החדשות. התאחדות יוצאי המשכנתאות אומרים, חכו רגע, תחכו, תראו גם את האותיות הקטנות, ובואו לא נמהר, כי בסוף דברים כאלה לפעמים נופלים על אותיות קטנות. לאחר שהתקנות ייכנסו לתוקף, אני מניח שנראה זרימה מאוד גדולה, קודם כל של אנשים שרוצים למחזר משכנתאות, בפרט אלה שיש להם את המשכנתאות מספר שנים שמזכה בהנחות הגדולות של 30-50% עמלת פירעון משכנתה, ואז הם כן יכולים לנצל את הפער הזה בריביות. גם משקיעים שעושים את החישוב של המשכנתה אל מול שכר הדירה שהם יקבלו, גם קונים חדשים, אנחנו נראה בהחלט זרימה. זה נתון חיובי ומשמעותי. ניתן את הקרדיט גם לחבר כנסת שלמה קרי ולחבר כנסת מיקי לוי, שעבדו על זה ביחד עם בנק ישראל, שעבד על זה מהצד השני. כן. בהחלט צעד משמעותי וחשוב, אני חושב, בתקופה הזאת. ארץ צדוק, כתבנו לענייני כלכלה, תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו לדרמה במשפט ראש הממשלה. בית המשפט בירושלים הורה לתקן את כתב האישום נגד ראש הממשלה. מצטרף אלינו עורך הדין זיו מאור, האגודה לזכות הציבור לדעת. שלום. ערב טוב. מה זה אומר בעצם? מה זה אומר בעצם? קודם כל נגיד שתיקונים בכתב האישום בשלב כזה בהוראת בית משפט ולא בהסכמת הצדדים או ביוזמה של התביעה כתוצאה מטעות שהיא גילתה, זה לא אירוע חד משמעי. מה שחשוב באמת זה העילה שבגללה מקבל בית המשפט את ההחלטה. אנחנו יודעים שאחת הטענות המקדמיות של ההגנה של נתניהו הייתה, אין דבר כזה במשפט פלילי נתניהו ומשפחתו. זה טוב לטור בעיתון, זה לא טוב לכתב אישום שבו הפרקליטות צריכה להוכיח מי עשה, מה, מתי, בדיוק באיזה רגע. כל מיני ביטויים כמו, שהיו שם כמו ללא פירוט או באופן כללי או לחליפין, דברים שלא אמורים להיות בכתב אישום, יצטרכו כעת להימחק. אז... זה האירוע עצמו מבחינת המהות שלו. ההבדל שאתה עושה בין טור בעיתון לבין כתב אישום הוא מאוד מעניין, כי זה מאוד מאוד מחזק את העובדה שכתב האישום הוא קצת פופוליסטי, כלומר מנסה באיזשהם מילים גדולות להעמיס על ראש הממשלה ומשפחתו, כמו שאתה אומר, דברים שאולי לא יכולים להיבחן מספיק באמות המידה המשפטיות. זה מדויק, שרה, והחשיבות של ההחלטה היום של בית המשפט היא גדולה יותר מהנקודה עצמה, בדיוק בגלל זה. כי מי שקורא את כתב האישום, והוא עורך דין ומכיר איך נראה כתב תביעה, איך נראה כתב אישום, יודע, לא ככה זה כתוב. ברור לחלוטין שבפרקליטות התנפלו על הדבר הזה וחיפשו להאשים את נתניהו, תוך הנחה, מתוך מודעות מוחלטת, שבתוך הפרקליטות כולם מחוברים רגשית, אידיאולוגית, פוליטית למטרה הזאת של להפיל את נתניהו באמצעים משפטיים, והנחת העבודה שלהם זה שהגישה הזאת תמצא אוזניים קרויות בבית המשפט. ועד היום, עד ההחלטה הזו של בית המשפט, הציבור הישראלי לא באמת ידע איך התייחס אותו מוטב של 3 שופטים בבית המשפט המחוזי בירושלים להתנהלות הזאת של הפרקליטות. באותה מידה, בית המשפט היה יכול להגיד, נו, אז הם אמרו, נתניהו ומשפחתו, הוא לאשר את כתב האישום בנוסחו, ולהשאיר את האישום המעורפל הזה עד סופו של ההרשעה. ואם החלטה כזאת הייתה מתקבלת, היה לנו ברור לחלוטין שנתניהו לא הולך לקבל משפט צדק.
הצדק. מה שראינו היום זה אינדיקציה לכך שהשופטים, אחרי הכל, לא הולכים לעשות חיים קלים לפרקליטות, לא הולכים להתייחס למשאיפות הפוליטיות של שי ניצן ושל אביחי מנדלבליט ברצינות, ולבחון את הדבר הזה בעיניים משפטיות בלבד. ואם כך יהיה, יש סיכוי לא מבוטל לזיכוי. אז בוא נעבור על דברים, למשל, שבית המשפט מתייחס אליהם. הזכרת קודם כל את מי הנאשם בעצם בכתב התביעה הזה, מה עוד? אז מה עוד? אפשר להתייחס להחלטה הזו ולראות שקודם כל הם ידרשו באמת לתקן ביטויים כלליים, עובדים כלליים במערכת וואלה, מישהו מעובדי מערכת וואלה, מישהו מעובדיו של ילן ישוע, קיבלו איזושהי הוראה. לא, הפרקליטות תידרש לציין ספציפית מי העובד ומה ההוראה שקיבל ומתי קיבל אותה, או למחוק את הדבר הזה. אותו דבר, תשטוש בשאלה מי קיבל את הפנייה מצד משפחת נתניהו, האם מדובר בשאול אלוביץ' או מדובר באיריס אלוביץ'. כרגע בכתב האישום הדבר הזה מטושטש, ולנקודה הזאת יש משמעות מאוד מאוד גדולה, כי לאיריס אלוביץ' אין סמכויות לתת הוראות לצוות של וואלה. ונקודה נוספת שראוי לציון, שגם היא תדרוש תיקון ונוגעת לכלליות של הדבר הזה, נקטע ניחות המחשבה, סליחה שר, נקודה נוספת וחשובה, נוגעת גם לעיתויים ולזמנים שבהם הדברים קרו, פרטים שונים שנשמתו מכתב האישום. עכשיו, מה באשר לטענת פרקליטי נתניהו, שחלק מהחומרים והעדויות בעצם שובשו? חלק מהעדויות נמחקו, גם עדויות של, למשל, שיחות שנערכו בחקירה. הדבר הזה, בית המשפט כבר התייחס אליו? לא, אין התייחסות מפורשת. מה שכן יש, וזאת המחשבה שנקטעה לי מלפני דקה, כתב אישום במשפט פלילי לא אמור לכלול ראיות. הוא אמור לכלול רק את הטענות העובדתיות, והראיות נמסרות לבית המשפט בשלב מאוחר יותר. הפרקליטות בנקודה מסוימת הזאת הפרה את חוק סדר הדין הפלילי, וכללה ראיות בתוך כתב האישום. היא כללה תמלילים של שיחות וואטסאפ ושל תכתובות וואטסאפ. גם כאן בית המשפט נתן הוראה למחוק את הרכיבים האלה. וזה דבר פרוצדורלי בעיניך, או שזה דבר מהותי? אז אני אומר, זה דבר פרוצדורלי, והוא שולי מבחינת המשמעות שלו, בוודאי הרבה יותר שולי מההוראה לתקן את הפרטים שנשמתו ואת ההרצאות הכלליות, אבל גם כאן מדובר באיתות נוסף של בית המשפט לכך שהוא לא הולך לעשות חיים קלים לפרקליטות. טוב, אנחנו יודעים מתי השלב הבא במשפט, או עד מתי הם צריכים להגיש כתב אישום מתוקן? אנחנו יודעים שב-13 בינואר נקבע דיון שבו הנאשמים עצמם יחויבו להתייצב, וראש הממשלה יופיע בעצמו בבית המשפט המחוזי. את כתב אישום המתוקן הם ידרשו למסור עד ה-30 בדצמבר, זה התאריך שנתן לבית המשפט. אגב, גם כנקודה שצריך לציין, תאריך מאוד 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 קצר. בדרך כלל בכתב אישום מהסוג הזה, ואנחנו מדברים על מסמך מאוד מאוד נרחב, החבר'ה בפרקליטות לא הולכים לישון בלילות הקרובים, בגלל שהם יצטרכו לסרוק את כל כתב האישום הארוך על נספחיו, ולהוסיף ולבצע בעצם חקירה, או לנסות לשלוף מתוך תיקי החקירה, המון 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 פרטים שחסרים. וזו נקודה מהותית, משום שאם הפרטים הללו נשמטו מלכתחילה מכתב האישום, קרוב לוודאי, או ניתן באופן סביר להניח, שמלכתחילה הם לא קיימים בקבצים שהועברו להם על ידי המשטרה. מעניין אם הם יכולים להגיש בקשה לאורכה נוספת להגשת כתב ואישום. זה קצת מעניין מפני שלנתניהו יש אינטרס למשוך את זה, ואולי דווקא הם יבקשו. תמיד אפשר לבקש ארכה, ואפילו הגיוני שהם יבקשו את הדבר הזה, אבל הנקודה המהותית כאן היא שארכה במובן מסוים לא תעזור להם. כי כתב אישום מוגש לבית המשפט אחרי שכבר מסתיימת החקירה. לא סביר שניתן יהיה להחזיר את התיק הזה, דווקא את התיק המסוים, הטעון הזה, למשטרה, להשלמות חקירה, בשעה שכל המדינה עצורת נשימה כדי לשמוע מה בית המשפט הכריע בדבר האפשרות שמדובר בתפירת תיק. אם עכשיו בית המשפט יאשר למשטרה לפתוח את החקירה מחדש ולמסור לפרקליטות דברים שנשמטו לה מהתיק העיקרי, מדובר יהיה במבוכה גדולה ובמכה מאוד מאוד גדולה לסיכוי של הפרקליטות להצליח בתיק הזה. מעניין, עורך הדין זיו מאור, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, תודה. אני שמח. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. אנחנו שווים לחגוג את הסכם השלום עם מרוקו, ואיתנו עכשיו בחור שאחרי 5 שנים שהוא על קו דימונה מרקש, הולך לנסוע בעוד שבוע וחצי למרוקו, למרקש, עם one-way ticket כרגע. קובי יפרח, שלום. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? תופסת אותי בדרכים, בדיוק בהכנות לנסיעה. כן, אז אנחנו שמחים שאתה איתנו, ואני מבינה שאתה ורעייתך שתחיה הולכים לעבור כרגע
לזמן בלתי ידוע למרקש. תספר לי איך כל הסיפור הזה התחיל. אז זה התחיל בעצם לפני 5 שנים. בחמש שנים האחרונות עברתי לגור במרוקו, במרקש, ככה מתוך איזה טיול פשוט של לטייל ולהכיר את הקהילה היהודית. ומפה לשם מצאתי את עצמי כבר, בוא נגיד, זה 4 שנים על הציר שחי שם תקופה של 3 שנים ברצף, ואחר כך על ציר של הלוך וחזור. למה? מה משך אותך במרקש? מה משך אותי? קודם כל שזה בית. אתה מרגיש שם בסוף שזה הבית שלך. איך? למה? התחושה של הרחובות, הריח, האנשים, הסגנון, האווירה הכללית, מתאר לך תחושה שכאילו זה הבית שלך, פה נולדת. כאילו, זה לא היה לי תחושה אחרת חוץ מלהרגיש שפה נולדתי. אבל נולדת בדימונה, קובי. נולדתי בדימונה, ההורים נולדו במרוקו, אמא ממרקש, אבא מפס. מבינה, אולי הריח הזה הגיע עד אליי, אולי הריח שהם איפה שהם חיו, הגעגוע הזה שהיה למדי, שכל פעם שמעתי את זה במנחה לערבית, או כל פעם שמעתי את הסיפורים על מרוקו, הגעגוע הזה כנראה יצר בי איזה רצון שאיך שהגעתי למרוקו הרגשתי בבית. וכשאתה נמצא במרקש, אתה בעצם לוקח חלק פעיל עם הקהילה היהודית, נכון? מה אתה יכול לספר על הקהילה שם? אז הקהילה היא קודם כל קהילה מאוד קטנה. בעבר היו 35,000 יהודים, בסביבות 30 בתי כנסת. קהילה מאוד מאוד גדולה, שהיום היא מאוד מאוד קטנה, מצטמצמת ל-150 יהודים סך הכל. אבל מה, הגיעו למעלה מ-70,000 מטיילים במהלך השנה. כאילו, תחשבי כמה זה המון לקהילה כזאת קטנה שמגיעים 70,000. ובתי כנסת עמוסים, וכל ספרי התורה שיש לנו מפוזרים בכל מיני מקומות ובכל מיני בתי מלון, כי קבוצות ישראליות או יהודיות מכל מיני קומות בעולם מגיעים אליהם. והחלטתי שאני מקים שם מוזיאון לקהילה, והמוזיאון בעצם הוא משמש כאתר תיירות שמגיעים לשם יהודים, מוסלמים, נוצרים מכל העולם, בעצם באים ורואים מה זה, מה העבר היהודי של מרוקו. אני לא יודעת אם זו תמונה שאתה שלחת, אנחנו תוך כדי רואים תמונות של קבר. שמסביבו יש אנשים. נכון, זה בוגרים של קולנה, של בוגרים של קולנה משנה שעברה, בדיוק לפני שנה, בחנוכה, נר שמיני, בדיוק לפני שנה יצאנו מסע של בוגרים של קולנה ירוחם, זה בעצם ארגון שאני גם מנהל, שהוא נמצא בירוחם, ונסענו לשם על מנת לשפץ את בית העלמין של מרקש. בית העלמין של מרקש הוא הכי גדול כמעט במרוקו, 20,000 גברים, 52 דונם, משהו מטורף, ומי שקבור שם זה רבי שלמה אביטבול, זה שכתב את הפיוט יפה ותמה, ואותה קבוצה של סטודנטים שאת רואה, בעצם משפצים את הקבר שלו, של רבי יוסף אביטבול, רבי שלמה אביטבול. ועכשיו כשיש הסכם עם מרוקו, זה דחף אותך לנסוע עכשיו דווקא? כן, דחף מאוד מאוד מאוד. למה מרגש, בעצם? מדהים. קודם כל, יש לי שם הבית, ועוד, הגעגוע עוד קיים. וההבנה שעכשיו בעקבות הסכם השלום, אז כמובן כמות התיירים תגיע בהמוניהם למרוקו, במיוחד למרקש, שעיר תיירותית. וההבנה שצריך עכשיו כבר להתחיל להקים את כל המיסוד של הדבר הזה, עם איזה מקום הערכה, אם זה בבית ישראלי שבעצם יקבל או יהיה סוג של מרכז קשר מסוים, ההבנה שעכשיו זה הזמן החם ביותר לעשות את זה, החלטנו שאנחנו רוצים לנסוע. עכשיו אני אשאל אותך דבר שקצת מטריד אותי, וזה שאנחנו בעצם הגענו אחרי 2000 שנות גלות לישראל, האם הסכמי השלום האלה לא יעשו לנו פתאום ירידה חלילה? חס וחלילה. שמי, יהודי מרוקו, תמיד ארץ ישראל הייתה שגורה בפיהם, כאילו זה היה הרצון, כאילו הרצון הוא תמיד לעלות לארץ ישראל. אני חושב שהנקודה שאני יוצא ממנה היא כדי שהחברה הישראלית תלמד כמה שיותר על התרבות היהודית שהייתה במרוקו, זה אם אנחנו נשמר את מה שיש שם. כי זה מה שגורם בסוף לדברים להדהד גם פה. אני רואה עכשיו את ההסכם בדובאי, ואני רואה כמה ברשתות החברתיות, ללמוד את השפה הערבית, זה נהיה איזה טרנד. כולם רוצים ללמוד שפה ערבית. כי פתאום השפה הערבית נהיית משהו מאוד שרוצים אותו, מאוד חברתי, זה מאוד, בוא נגיד, לא עוינת במחאות. אז אותו דבר, האמונה שלי, שככל שיהיה את השלום הזה עם מרוקו, ואנשים יגיעו למרוקו, יהיה את הרצון גם ללמוד את התרבות ואת השפע הרוחני שהיה קיים במרוקו, בכלל, את כל יהודי ארצות האסלאם.
אבל אתה לא רוצה לעודד או לא חושב שיקרה מצב של עוד אנשים שרוכשים פתאום נדלן במרוקו וזאת הופכת להיות מדינה שחלילה מאגרים אליה? לא, אני לא חושב שזה יקרה. יקרה מצב שאנשים ילכו ובאמת יוציאו אזרחות מרוקאית, יוציאו, יחזרו לשורשים בתוך מטרה שיהיה להם מסמכים שהנה נולדנו במרוקו, גם לי יש אזרחות כזאת, אבל אני לא חושב שאנשים יחליטו לגור שם. כאילו, היא מדינה מאוד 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 מדהימה ויפה וכיף לחיות שם וזולה מאוד, אבל אני לא חושב שאנשים... צריך לבוא עם מטען מאוד מאוד גדול כדי להחליט לגור במרוקו. זה לא קל. אני יכול להגיד לך מתוך שהות של החמש שנים האחרונות, זה ממש לא קל. כן. טוב, אז אתם הולכים להקים מעין בית יהודי במרקש, בית ישראלי לכל המטיילים, בהצלחה רבה. ואל תשכחו לתת להם ביתה בחזרה לארץ בסוף. ברור, ברור, ברור. קובי יפרח, תודה, נסיעה טובה. תודה, ואנחנו ממרוקו לבוטן. אני לא יודעת כמה מכם שמעו על ממלכת בוטן לפני שקוננו איתם יחסים, אבל זו ההזדמנות שלנו ללמוד עליהם, וגם על המשמעות של ההסכם איתם, ומצטרפת אלינו עורכת הדין ענת ברנשטיין רייך, יושבת ראש לשכת המסחר ישראל הודו, שלום. שלום. אז קודם כל תספרי לנו קצת על הממלכה הזו. הממלכה הזאת היא ממלכה בצפון הודו. אני יושבת ראש לשכת המסחר ישראל הודו, ואנחנו כבר מדברים על לפתוח לשכת מסחר ישראל בוטן. מדובר במדינה קטנה מאוד, מדינה של פחות מ-800,000 איש. אבל הייחוד שלה זה שהיא נמצאת בין הודו לסין, גם פיזית ואומר גיאוגרפית, וגם פוליטית צבאית. וזה מה שמעניין במדינה הזאת. מבחינת ישראל... זה מה שהופך אותה למדינה אטרקטיבית לבכלל איזשהם ניהול קשרים? תראי, במדינה קטנה פוטנציאל העסקים הוא לא גדול מאוד. זאת גם מדינה ששמרה על עצמה סגורה הרבה זמן, והיא עדיין שומרת על עצמה. כלומר, הם נותנים לאיקס תיירים בשנה להיכנס. בדיוק. הם גם, את דיברתי עם קודמי על תיירות ישראלית ובית חבד או בית ישראלי, זה לא יקרה בבוטן. בוטן מזמינה את התייר העשיר יותר, כי הם לא רוצים להיות מוצפים בתיירים, ולכן יש מינימום של... סכום שאתה יכול, צריך לבזבז כשאתה בא לבוטן, כך שלא תהיה נהירה של ישראלים. אבל מה שכן, זאת מדינה שכן מתעניינת בחקלאות שלנו. שר החקלאות של בוטן היה כאן לפני מספר שנים. יש משלחות... מה הגיאוגרפיה שלהם? זה איזה אזור? זה הררי. זה הררי מאוד מאוד גבוה? זה מדינה שהיא הררית ברובה, למרגלות ההימלאיה. אני לא הייתי שם כי אי אפשר היה עד עכשיו להיות רק בקבוצות מאורגנות. אני מאמינה שעכשיו אנחנו נוציא משלחת של אנשי עסקים לבוטן. מעניין אותם מאוד אנרגיה. הם מתעסקים באנרגיות מתחדשות. זאת מדינה שמחפשת להיות מדינה ירוקה, הרבה מאוד חקלאות אורגנית. זה יכול להיות מעניין ליזמים הישראלים שמתמחים בחקלאות אורגנית, בחקלאות הידרופונית, אנרגיה סולארית, אנרגיית רוח. כל הדברים האלה לא התאפשרו עד עכשיו? או שהם התאפשרו, אבל זה היה יותר מסובך? זה היה יותר מסובך. אני לא צופה שתהיה לנו שגרירות בבוטן או נציגות כלשהי. יכול להיות שיהיה לנו שם קונסול כבוד. דלי מכסה את בוטן ועושה את זה יפה מאוד, וגם השגרירות בדלי היא זאת שניהלה את היחסים הנוכחיים, ובמשך השנים האחרונות נציגים מהשגרירות בדלי נסו לבוטן ובנו את הקשרים האלה ובנו את ההסכמים שנחתמו עכשיו, לרבות הסכמים של שיתופי פעולה בחקלאות. מה חשבת על הלעג של חלק מהאנשים? אני מוכרחה להגיד בסוגריים, זה היה בדרך כלל משמאל, שפתאום החמיצו פנים על זה שיש עוד מדינה שכאילו נזכרו בה פתאום. אז אני אומר לך, ואני אענה לך בשני אופנים. אחד, בוטן היא חברה באום. עכשיו, אנחנו, הכל באום חשוב לנו. כל אצבע. לא, כל אצבע חשובה לנו, וזה לא משנה אם זאת מדינה גדולה, או מדינה קטנה בהכרח. וברגע שיש לנו יחסים דיפלומטיים, וברגע שהם שומעים את הקול שלנו, ויש להם אמפתיה אלינו, והם מכירים אותנו, זה עוד תמיכה משמעותית. ולא צריך להקל ראש בשום יחסים דיפלומטיים. ודבר שני, צריך להסתכל על הודו. הודו למעשה נמצאת ביחסים מאוד טובים
עם מדינות האזור, בין אם זה דרום-מזרח אסיה, בין אם זה מדינות המפרץ. אז נכון, את היחסים האחרונים, בין אם זה בחרן ובין אם זה איחוד האמירויות, קיבלנו כשהשושבין היה ארצות הברית, אבל אנחנו צריכים לזכור שהודו יכולה גם להביא לנו לשולחן את ערב הסעודית ואת אינדונזיה ואת המלדיבים, שהיא גם מדינה קטנה אבל חשובה, ועוד מספר מדינות באזור שהודו בקשרי מסחר וקשרים דיפלומטיים מאוד טובים. אז אנחנו יודעים על היחס החם שיש להודו כלפינו, ואת רואה עכשיו את הודו מבקשת להיות שושבינה גם כדי להגדיל ולהעצים את מעמדה? הודו כבר הייתה שושבינה ביחסים האלה. עובדה, ההסכם השבוע נחתם בבית השגריר בדלהי, עם הרבה מאוד תמיכה משגרירות בוטן בהודו. היחסים הטובים בין ראש ממשלת הודו נרנדרה מודי וראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו יכולים להוביל אותנו לעוד הסכמים כמות זה של בוטן. ולכן אנחנו צריכים לבקש מהודו, והודו תשמח מאוד לסייע לנו, אפילו עם ערב הסעודית. מעניין. הסחר בין הודו לערב הסעודית הוא עצום. הודו היא צרכנית הנפט מהגדולות בעולם, והיא קונה את זה מערב הסעודית וגם מאיראן אגב. ולכן הודו יכולה לשחק תפקיד מאוד חשוב במערך וביחסים הדיפלומטיים של ישראל בכלל, ואין להקל ראש בזה. מעניין, ואולי זה, כמו שאת אומרת, תהיה פתח לבאות. בואי נדבר באמת על קשרי המסחר בין ישראל להודו באופן כללי, כמובן פי, אני לא יודעת כמה, ממה ש... יחסי המסחר בין ישראל להודו, אני מפרידה אותם לשני חלקים. אחד, זה היחסים המסחריים, שהם נושקים ל5 מיליארד דולר, יש האומרים 4.5, אבל אני חושבת שזה יותר לכיוון ה5 מיליארד, כי יש גם סחר שהוא לא סחר ימי כמו תוכנה ודברים כאלה שלא עוברים מכסים. יש את הסחר הצבאי, שזה עוד מספר מיליארדים משמעותיים שמחזיקים פה יפה מאוד את התעשיות הצבאיות, בין אם זה אלביט, רפאל ותעשייה אווירית. זה הסחר בכללותו. אם אנחנו מסתכלים איך נראה הסחר בינינו, אז כמו שאמרתי, תעשייה צבאית ברור, אבל גם כימיקלים, גם מכשירים, גם תוכנה, גם טכנולוגיות חקלאות, טכנולוגיות מים, אנרגיה, זה פחות או יותר משהו, ואבנים טובות. מעניין. יהלומים זה חלק מאוד גדול במסחר בינינו, בין הבורסה לידי ברמת גן, לבין הבורסה בסורת ובבומבי. אם כי צריך לומר שכל הנושא של אבנים טובות, בטח בקורונה, אבל באופן כללי, מאז שיש חיקויים ואולי מצב כלכלי קצת נמוכה. ברור שהתעשייה הזאת ירדה, ברור שהתעשייה הזאת ירדה, ועדיין זאת תעשייה מסורתית שקיימת, וזה בסיס משמעותי למסחר בינינו לבין הודו. אגב, לשכת המסחר ישראל-הודו, לך יש קשר אישי להודו, או שהגעת לזה ממקום אני אחר? אני כבר 22 שנה עובדת בהודו. נחתתי בארץ מהודו בשני במרץ לבחירות האחרונות, ומאז לא נסעתי. אבל בדרך כלל אני נמצאת 6 פעמים בשנה, 7 פעמים בשנה בהודו, ואנשים אומרים לי, אם לא בוער לי, כן, אז בוער לי לחזור להודו, אבל נחכה קצת לחיסון ונחזור להודו. אני פעילה בעיקר בדלי ובומבי וקצת בבנגלור, במגוון עסקים, כלומר, יש לי השקעת נדלן בדרום הודו, פתחתי מרכז לטכנולוגיות חקלאיות ישראליות בדלי, שלוקח את החקלאות הישראלית ומתאים אותם לשוק ההודי. ועכשיו עם בוטן אנחנו גם חושבים, אולי נפתח איזו שלוחה בבוטן לחקלאות הררית או חקלאות אורגנית, זה גם יכול להיות מאוד מעניין. אומרים שהשיגעון של נתניהו זה יחסי חוץ. ברגע שיש איזושהי אפשרות לעשות משהו בכל הקשור לדיפלומטיה, הוא שם... כנראה שאנחנו מרוויחים מזה. אני רוצה להגיד שהייתי במשלחת שלו, זה כבר לפני שנתיים ומשהו, זו הייתה המשלחת הכי גדולה של אנשי עסקים להודו, ומה שהיה יפה אז, שראש ממשלת הודו קם ביום ראשון בבוקר, והלך וחיכה לראש הממשלה למרגלות המטוס, וזה מעיד על היחסים הטובים בין שני האישים ושתי המדינות בכלל, וזה לכל אורך הדרך. עוד מ-2006 כמודי ביקר פה, הוא כבר אהב את ישראל, וכשהוא עלה לשלטון ב-2014, היחסים בינינו התעצמו, ואני רואה את זה אישית בעסקים שלי, איך ההודים מסתכלים עלינו, לא אגיד בהערצה, אבל בהחלט בהערכה, וכשאני אומרת טכנולוגיה ישראלית,
אנחנו מקבלים עוד כמה נקודות, והם יודעים שזה תו איכות של טכנולוגיה. בין אם זה בחקלאות, בין אם זה בתוכנה, בין אם זה בכל דבר. יפה, אז לפעמים כי מציון תצא חקלאות, לגמרי, יצאו הרבה דברים. לגמרי. עורכת הדין ענת ברנשטיין רייך, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך שערכת אותי. ושתהיה לך נסיעה טובה, אם וכאשר יתאפשר, תצליחי להתאפק עד שיהיה אפשר. תודה, תודה, חנוכה שמח. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך על עוד קצת אור של חנוכה, הרב דוקטור יוסף מנדלביץ', אסיר ציון, יהיה איתנו להדליק נר חנוכה. על שיתופי פעולה כלכליים, ודאי כבר עם אבו דאבי והאמירויות, ודאי כבר שמעתם. על שיתופי פעולה תיירותיים, ודאי כבר שמעתם. הנה שיתוף פעולה מעניין. יהודה משי זהב, יושב ראש זקה, שלום. ברוכה. אתם בעצם עשיתם איזשהו סכם לשיתוף פעולה עם דובאי, נכון? כן, הייתי שם כמה פעמים. חתמנו הסכם עם הארגון המוניטרי הגדול של דובאי, קוראים לו דיאד. ובעצם אנחנו הולכים לעשות שיתוף פעולה בכמה וכמה דברים. הרי זקה זה ארגון בינלאומי מוכר על ידי האום. גם כיום יש לנו כבר 49 יחידות ברחבי העולם שהכשרנו והקמנו. והיחידה 50 הולכת להיות בדובאי. זה אחד, שתיים, אנחנו... שמה בעצם היחידות האלה עושות? אנחנו מכשירים אותם באיתור, חילוץ והצלה, וכשיש אסון במדינה שלהם ואצל השכנים, אז הם הראשונים שאנחנו מקפיצים אותם, כמו שהיה באתיופיה, את רצקות המטוס, הוצאנו מיד מתנדבים מדרום אפריקה, ככה וזה ברחבי העולם, וגם בשגרה, את אומרת, פעם בשבוע יש איזה סיפור עם ישראלי או יהודי, שיש איזה בעיה איתו בקצה העולם, שהשגריר או הקונסול אסור להם להתערב מעבר לפורמליות במדינה זרה. היתרון שלנו, כארגון בינלאומי, אנחנו באמת מתקתקים במעל 90% מביאים תוצרות, וככה יש לנו הרבה מאוד חיילים בשטח. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו נשתף אותם בתרגילים בינלאומיים שאנחנו משתתפים. אנחנו נביא לפה לארץ קבוצה של 30 אמירטים, לעבור קורס מחלץ 0-2 בבת 16 עם פיקוד העורף, יופי של דבר. אנחנו כבר מתואם עם הצבא. כן, ואנחנו מקדמים שם קורסים לנשים. יש קורס לזקה של 4 שעות, כי הרבה מאוד מהאסונות קורות, כשהאישה לבד בבית עם הילדים, בליית גובזה, חומרים מסוכנים, התחשמלות, מה האישה עושה? יוצאת החוצה, צועקת הצילו. אם היא תדע לעשות החייה, גם אם היא לא תעשה את זה הכי טוב, היא תציל חיים. ילד ישבור יד או רגל, לא יקרה כלום עד שהאמבולנס יגיע, אבל החייה זה קריטי. בנינו תוכנית, ואנחנו, זה עובר כמו יש בשדה קוסים, מאוד התלהבו מהקורס הזה. אנחנו הולכים להכשיר בנות שלהם, שהם יעבירו את הקורסים לאזרחים שלהם, להכרות הבית שלהם, וככה עוד ועוד רעיונות של שיתוף פעולה. יש במרץ, יש ועידה בינלאומית גדולה מאוד, ועידה בחסות האום, שהיא מתקיימת כל שנה בדובאי, עכשיו זה השנה ה-17. אנחנו הולכים לקחת חלק אינטגרלי בתוך הוועידה, יש שני מושבים, מושב של זקה ומושב כללי, ואנחנו נציג שם בתערוכה את כל מה שאנחנו עושים. מדהים. סתם מעניין אותי, מי שיעבירו את הקורס לאותם מדריכות שם, אלה תהיינה נשים מארץ? גם נשים, גם מדריכים וגם מדריכות, כמו שאנחנו עושים במדינות אחרות. אבל הרבה פעמים רוצים שנכשיר את הבנות שלהם או בנים שלהם, שהם יוכלו להעביר את זה הלאה. אז אנחנו נדע לעשות את החלוקה. הם עושים הפרדות בין המינים בקורסים? בניגוד למה שגם אנחנו חשבנו שכל הנושא של מה שנקרא עצמה נשית, אנחנו מכירים בעולם המוסלמית שזה פחות, הם אמרו לנו, בדיוק ההפך, אנחנו רוצים אותם בחזית, אנחנו יודעים בשפה של המחמה, אנחנו יודעים שאנחנו במקום בינוני, אבל אנחנו כן רוצים להצים אותם, ולשים אותם בחזית, ולפתח הרבה מאוד דברים. אנחנו חנוכה, גם זה אור לגויים, אנחנו בעידן של האור, ואני חושב שזה גם קידוש השם וגם כבוד גדול למדינת ישראל. איך התרשמת מהיחסים הבין-אישיים כשהגעת לשם? אני מבינה שחצי ממדינת ישראל נמצאת שם. עכשיו, אני הגעתי שם מיד אחרי החתימה של, על ההסכם. כשנחתתי בשדה התעופה, ניגש לאיש ביטחון, כמובן עם גלביה וכפיה, הוא אמר לי, תרבית הפיות ותתבש כובע. כן? ובסדר, כיבדתי, רק יצאתי החוצה, לא עברו שעתיים, קיבלתי טלפון מהרשויות, הכל שם מרושת, הם יודעים את הכל. התנצלו, שאלו אותי באיזה יום אני חוזר עם איזה חברת תעופה, אמרתי להם, אמרו לי, יחכה לך בחור בשם אבדאללה, באמת הוא חיכה לי, הוא בעוד אחד. העבירו אותי את כל הבדיקות עד המטוס לוודא שאף אחד לא אומר לי כלום. הם כל כך יוצאים מגדרם כדי לכבד אותנו, שזה פשוט מדהים. מתי תגיע הקבוצה האמירטית לכאן כדי לעשות את ההכשרה? הכל תלוי קצת בקורונה, אנחנו בתיאום עליהם פיקוד העורף, אבל אנחנו מקדמים את זה. יפה, יהודה משי זהב, יושב ראש זקה, עם, כמו שאמרת, אור לגויים, תודה רבה שהיית איתנו בחנוכה שמח. ומצטרף אלינו עכשיו הרב דוקטור יוסף מנדלביץ',
אסיר ציון לשעבר, ואנחנו הספקנו לדבר איתך קצת בשבוע שעבר על נושא מאוד מעניין בהקשר של בבי יאר, אבל רצינו להזמין אותך כדי לדבר חנוכה היום, לדבר קצת על גבורה יהודית. אנחנו משתדלים בכל יום להדליק נר לכבודם של גיבורים יהודים. הדליקו כאן נרות, למשל, ילדים שמתמודדים עם מחלות, והגבורה שלהם היא באמת מדהימה. אתה היית 11 שנים בכלא הסובייטי, השתתפת במבצע חתונה, בחטיפת המטוס, ואני רוצה לשאול אותך, כיהודי שבאמת חי גם באזור וגם בתקופה של להיות יהודי היה פשוט כמעט בלתי אפשרי, איך זה הלהבה הזאת לא נכבט? טוב, קודם כל אני לא מרגיש, לא חושב עצמי לגיבור. עשיתי מה שהיה צריך לעשות, כי לרחם על החופש זה חובה של כל אדם. אבל האמת היא שהמאבק לא היה נגד החושך, אלא בעד האור. כלומר, אנטישמיות ורדיפות זה דבר אחד, אבל העיקר מה שרצינו להיות בארץ ישראל. כלומר, מצד החיוב, מצד האהבה. ואני חושב שזה היה הגורם המכריע. כי אדם מפחד עושה דברים, אבל מאהבה עושה בהרבה יותר. והאש, הניצוץ היהודי לא קבע בך ובאחרים, למרות הניסיונות של הקומוניסטים למחוק כל זכר ליהדות. נכון, כפי שאת אומרת, זה נס של פח השמן, הפח השמן הקטן שיש בתוכנו. מסתבר, כלומר, זה פרסומניסטי, מסתבר שזה לא נקבע, או קשה מאוד לחבות, אפילו לקגב. כלומר, עם כל הרקע הקומוניסטי שלי והחינוך שקיבלתי, ברגע שהיה נדרש, הכל התגלה. איך אתה מסביר את זה, שהם לא הצליחו? טוב, כאדם מאמין, אני יודע שזה הוציאה את הסגולה, אנחנו שרים, הוציאה את הסגולה, אנחנו עם סגולה, יש לנו דברים מיוחדים, מה שכל עם אחר אולי לא היה עומד בניסיונות של 4,000 שנה, 3,000 שנה, אבל אנחנו, לשם כך אנחנו עם סגולה, שאנחנו כן מסוגלים, כי זו המשימה שלנו לעולם, כמו שאמר הרב משי זהב, להביא אור לגויים, ומשתדלים לעשות את זה. כשאתה מסתכל על עם ישראל היום, אתה חושב שאנחנו עדיין עם גיבור או שאיבדנו קצת מהחוזקה, העוצמה שלנו? טוב, הגבורה היא קודם כל הנאמנות לתורה ולמצוות. ואני יודע שגם אם זה לא תמיד גלוי, לכל יהודי, בכל מקום יש את הדבר הזה. רק שאנחנו צריכים, מי שכבר מאמין, צריך להשתדל לגלות את האור גם למי שלא מרגיש ולא יודע. אני מאמין בכל יהודי, מי ששייך לעם ישראל, שום בעיה. יום אחד יתברר, כולם יקומו כעם אחד ויגידו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אתה יודע, יש כאלה שמסתכלים על מדינת ישראל כהתחלת דגאולה, כבעצם התגלות של, באמת אנחנו רואים את דברי הנביאים לנגד עינינו ש מדינת ישראל קמה, וההרים והערים נבנים, ואנחנו רואים קרמים על האדמה הזאת שוב. איך אתה רואה את שיבת ציון? זה באמת חלק מגאולה לנגד העיניים? אני לא חושב שיש מישהו שחולק על כך, שזה שאחרי השואה, 3 שנים אחר כך, קמה מדינת ישראל, זה נס גלוי, ודאי שזו השגחה עליונה, להוכיח לכל הגויים שאי אפשר להכחיד אותנו, כמו שהצורר הזה ואחרים חשבו שאחרי השואה אנחנו בקושי נתקיים, הנה תוך 3 שנים הייתה לנו מדינה שלנו, ואנשים מתקבצים, יש פה מיליונים ומיליונים יהודים, ודאי שזה נס גלוי, וכמו מה שאנחנו יודעים בשיטת בית הלל, האור הולך ומוסיף עוד יותר, ובהתאם גם לקדושה, יש יותר ישיבות, יש יותר אנשים מאמינים, יראי שמיים, זה הולך וגדל, וכפי שאמרו כבר, כל מי שבדק, לא היה דבר כזה בכל העולם, שיהיו כל כך הרבה ישיבות, כל כך הרבה תלמידי חכמים,
והלוואי שיהיה לנו גם ממשלה שתסייע בזה. כלומר, לפעמים כן. זה אחד, אבל נצח ישראל לא ישקר, גם זה יסתדר. אז אתה באמת, אתה אמרת, אני לא גיבור, אבל אתה יודע, גם לקום בבוקר להתפלל כשקצת קר בחוץ זה גבורה. אז אני אומרת, אם להסתכל עליך שבתוך כל השנים האלה שמרת והקפדת, זה באמת השראה בשבילנו להתגבר, ואנחנו נדליק עכשיו כן, נרות חנוכה. פה מדליקים, או. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. תודה רבה לרב. אני רוצה להעיר עוד דבר אחד. כן. לא כולם יודעים. הנר שני של חנוכה היה יום גזר הדין במשפט שלנו. והיו חששות כבדות שלא כולם יחזיקו מעמד, עברו חקירות והכל. וקרה נס. באותו יום כל שמונה נאשמים קמו והצהירו אני מאמין. אני הסתכלתי על החברים שלי, כאלו הדליקו מעצמם, מגופם ולשדם, נר החנוכה. כי להגיד אני מאמין נגד השופטים האלו, אני מאמין שארץ ישראל זה מולדת של עם ישראל, צריכים באמת גבורה. כי ברור שהיו מקבלים יותר עונש ולא פחדו. זה היה נס ראשון. ובשמיני של חנוכה, השלטונות ביטלו את גזרי דין קשים והמתיקו את כל זה. זה היה כשאנחנו אומרים בימים ההם, בזמן הזה, זה בשבילי, זה הזמן הזה. של הניסים שמתגלמים מול עינינו. תודה רבה. תודה רבה, ריגשת מאוד, תודה רבה, הרב דוקטור מנדלביץ', שוב תודה לך, יהודה משי זהב, ותודה לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם חג מלא אור ומלא ניסים, מיד אחרינו, שמעון ריקלין, שיהיה לכם חנוכה שמח. תודה. חג שמח.